הגעתי לקורס של חווה כי ממש חיפשתי לטפל בעצמי, והרגשתי שיש הרבה דברים שחוסמים אותי מלהיות באמת שמחה בחיים שלי, והרגשתי שאני צריכה ממש לעבור איזשהו טיפול עמוק. יש לי כל כך הרבה דברים טובים להגיד על הקורס הזה שאני לא יודעת מאיפה להתחיל. זה הצליח להביא אותי למקום שאני באמת יכולה לטפל בעצמי, כמו שהקורס הזה אומר, שזה להיות המטפלת של עצמך. אני רוצה להגיד שהקורס הזה הוא משנה חיים מדהים מדהים, אני פשוט נולדתי מחדש. זו תפיסת עולם חדשה. הרגשתי שאני מוצאת מישהי שהופכת את הלב שלי מלב אבן ללב בשר. לב שמרגיש, לב שיכול סוף סוף להיות צינור למשהו שהוא גדול מכל הבנה. ריפוי מטורף בכל הבחינות. אני מניו יורק, מהמטוס ישר למסיבה, לראות איך שכולן עברו, עוברות, יעברו תהליכים מדהימים בנפש שלהם. כלים שאנחנו מקבלות אצל חווה, זה כלים שאין, שאני לא יכולה להשוות אותם לשום טיפול אחר, ועברתי טיפולים ועברתי כל מיני קורסים של אם זה CBT ומיינדפולנס וכל מיני דברים שככה להתחבר לעצמי, אבל הכלים שאנחנו לומדות אצל חווה הם כל כך עמוקים, הם מתבססים גם על כלים של טיפול רגשי, אבל במקום הרבה יותר עמוק שמתחבר לנשמה. היי, קוראים לי רחלי, אני גרה בקליפורניה. אני באופן אישי נמצאת במקום אחר, זה רק הולך וגדל. לא תיארתי לעצמי שזה יגיע למקומות האלה, שעד כדי כך למדתי כל כך הרבה בחיים שלי, עשיתי כל כך הרבה קורסים ולימודים ולימודי טיפול. זה פשוט קורס שאני רק רוצה להמשיך אותו עוד ועוד, שאני מרגישה שכאילו יש לי עוד מה ללמוד ועוד מה לקבל. יש את השיעורים כל שבוע בזום ואת קבוצת וואטסאפ עם מלא בנות מדהימות, שתוך כדי את יכולה לשתף גם בתהליכים שאת עושה ולקבל גם פידבקים וגם שעוזרים לך בכל מיני דברים, ואת יכולה גם לעשות חברותה עם אחת הבנות ולעשות ככה תהליכים ביחד. שלום, אני בלה, נעים מאוד. איפה הייתי ואיפה אני עכשיו, זה אי אפשר לתאר במילים, זה פשוט צריך לחוות את זה. אין מה להשוות איך הייתה ההרגשה שלי, ההתמודדות שלי עם כל דבר, עם כל מצב בחיים, אז והיום. אז חשבתי שאני טובעת בתוך ים של צרות, ים של דאגות, ואין לי על מה להישען, אין לי שיתמוך בי, אין מי שירים אותי וייתן לי אוויר לנשימה. וכשהכרתי את חווה, היא הביאה אותי למקום שלב מתוך הנפש פנימה. לא ממקום חיצוני, בוא תגיד לי או תגידי לי איזה מילה טובה, אבל תפחי לי על השכן. לא, זה בא מבפנים, היא מלמדת אותך איך לבנות את עצמך מבפנים. אני רוחי, אני גרה בתאילנד. לקורס שמעתי עליו דרך המשפיעה שלי, שהמליצה לי מאוד, והקורס מלא בתכנים עמוקים, מרפאים, תכנים שעוזרים לך להכיר את עצמך, להגיע אל עצמך עמוק פנימה. נהניתי מאוד. זה תכנים שדורשים עבודה עם עצמך, וזה חשוב וטוב בכל שלב בחיים. זה מפתח, זה מרפא. אבל הקורס הזה הוא פשוט נותן כל כך הרבה מענה שלא מצאתי בשום מקום אחר, ואני לומדת המון המון שנים, כל מיני דברים, וזה פשוט אוצר, זה קורס שהוא אוצר. השינוי שעברתי אצל חווה הוא בכל כך הרבה תחומים בחיים, הוא גם בתחום הרגשי, ללמוד איך להכיר את הרגשות שלי ולתת להם את המענה הנכון. זה חיזק לי את הביטחון העצמי שלי בכללי, מול החברה, ששם היה לי הרבה התמודדויות מול עצמי. למדתי להכיר את עצמי, מי אני באמת, ולהיות פחות עסוקה בתדמית, אלא באמת במהות שלי, להבין מה אני רוצה לתת לעולם, וזה גם מאוד מאוד עוזר לי מקצועית במקצוע שלי, כתזונאית, אני לוקחת את זה למקום הרבה יותר הרגשי והעמוק. ואני חושבת שכל אישה, כל אדם שחי את הכלים שחווה נותנת, זה גאולה. זה גאולה פרטית, זה גאולה לעולם. ברגע שאת שלווה, ברגע שאת יודעת שאת מוגנת ואת מחוברת לאבא,
כלום לא יכול עלייך. שום דבר, לא כעסים, לא חרדות, לא פחדים. את מוגנת בתוך בועה של חלום. זה לא מהפה ולחוץ, אני חיה את זה רגע. גם חזותי, גם שמיעתי, גם מגוונת בשיעורים, גם חדרים וגם הרפיות וגם הדגמות וגם תהליכים קבוצתיים. וגם מאפשרת לשתף, וגם שולחת אחר כך את כל החומרים. בגלל שזה היה באמת באמת תהליך, וזה לא היה חודש וזהו, אז באמת הצלחתי לראות לאט לאט שינויים. לאט לאט ראיתי כל מיני הצלחות בחיים האישיים שלי. אני מחוברת יותר למי אני ומה אני ומה יש לי לתת לעולם, ואני יוצאת ומתחילה לתת את זה לעולם, ולא שומרת את זה לעצמי. זה אני, אחרי המפגש החמישי, הרגשתי שזהו, אני שילמתי כבר, כאילו עכשיו כל שאר המפגשים זה כבר מתנה שאני מקבלת ממנה. זה לא רק שווה כל שקל, זה שווה הרבה יותר, וזה כלום לעומת כמה שמקבלים. ואני מלאת הערכה, אני מרגישה שנולדתי פעם, שלוש פעמים, בלידה בגיל אפס, כשהתחתנתי, ועכשיו עם הקורס של חווה, ריפוי לכל הרגשות השליליים והקשים שאני חווה. שחוויתי תהליכים מדהימים ובואו לקבל לבשר, זה זכות אדירה, תודה. אז אני מזמינה את כל מי שמעוניינת לעזור לעצמה ולהירפא, להתעניין בקורסים של חווה.